תפסיק, זה לא כזה מסוכן. בטח כל ניתוח יש בו סוג מסוים של סיכון, מה אתה חושב? תמיד אפשר שלא להתעורר מהרדמה, או שיש זיהום, או איזושהי הסתבכות של משהו, או יש את החיידק בית חולים. אתה זוכר את הבת של מרגלית שהיה לה אבסץ בתחת כזה, חדשקון הפוך? אתה יודע, 3 חודשים הייתה בבית לוינשטיין. זה לא אותו דבר. יו, הנה. באים לקחת אותך. היא באה? יו, איזה מרגש זה. ממי, אני כל כך אוהבת אותך. כמה את אוהבת אותי? ככה. חייתי, עומרי. רוח אלבי, זה מה שאת. שיקה. מה זה? אמיתית. צרפתי? ברור. אני בצום, עמית. חמוד שלי. אני כל כך אוהבת אותך. ואתה תחזור אלינו בריא ושלם, והכל יהיה בסדר, והניתוח יעבור בהצלחה, ואנחנו נחזור להיות אותה משפחה שהיינו, משפחת שהיינו. אין לי חיים בלעדיך. סליחה, את שכחת. לאן את הולכת? תכף ייקחו אותו, יש עיכוב קטן. מה זאת אומרת עיכוב קטן? את יודעת מאיזה שעה אני מחכה פה? אין לי את כל היום. יש לי עוד דברים לעשות. מה שלמה שובת? אין בעיה. אני חושבת שכן. לא יודעת. יו! אמרתי לאשתי שיהיה בסדר. כזאת דאגנית וכל מה שקשור אליי. כן, ראיתי. בטח מחכה לי פה פנים לבנות לגמרי כבר. מטפסת על הקירות, תכף תראי אותה. איפה היא? אלה? אלה?